בוקר טוב, אנחנו כבר במפגש השלישי בסדרה שלנו בסדר בוקר והיום, כמו שאמרנו uh, אתמול, אנחנו נצלול לתוך הטקסט של הקדמת הבית יוסף uh, כמו שאתם רואים בשקופית הפותחת, אנחנו בחלק א' של הלימוד שלה כי כמו שאמרנו אתמול, מדובר בטקסט מאוד מאוד ארוך uh, שראינו אתמול את הסכמה הזאת של החלקים השונים שלו uh, אנחנו לא נגיע לסוף כבר היום, אני מאוד מקווה שנגיע לחלק מהנקודה הרביעית בסכמה שלנו. נספיק לראות את הפתיחה שיש בהצגה של המצב האידיאלי בעיני רבי יוסף קארו והאופן, החזון האוטופי כפי שהוא רואה אותו, ולעומת זאת את השבר במציאות, את הסיבות שבגללם הוא חושב שהספרים הקיימים לא עושים את העבודה, את ההתגייסות שלו והאופן שבו הוא מתאר אותה. ואת ההתחלה של המטרות והמתודולוגיה של החיבור עצמו, כשחלק נוסף של הטיפול במתודולוגיה הזאת יישאר לנו למחר. אז הבה ונצלול הישר לתוך הטקסט. הטקסט הזה, אנחנו נרצה להסתכל עליו כשלעצמו, וגם אני ככה רוצה להכניס לתוך התמונה, למרות שאנחנו לא נלמד את זה בפנים, את העובדה שהוא יושב, לפחות בחלק מההדפסות שאנחנו מדברים עליהן במאה ה-16, ממש ליד ההקדמה של הטור, שמודפסת, תלוי בכרכים ותלוי במהדורות, אבל גם היא מודפסת ממש ליד זה. ואני מציינת את זה בגלל שההתחלה, המשפט הראשון מאוד דומה בהקדמה של הטור ובהקדמה של העוות יוסף, אבל... אני אגיד כבר כאן שההקדמה של הטור לוקחת את הפתיחה בצורה מאוד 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 מהירה לדיבור על עם ישראל באופן מאוד פרטיקולרי, בניגוד בולט לטקסט שאנחנו רואים פה, שכמובן מכוון לעם ישראל, אבל לא במנותק מהעולם. אני רק אגיד ככה בסוגריים לטובת מי שהצטרף אלינו היום ולא היה במפגשים הקודמים שהסיבה שכל כך משמעותי לדבר על הטור כשאני מדברת על הבית יוסף היא שהספר בית יוסף בעצם יושב על גבי הטור. ראינו את זה גם בהקדמה לשולחן ערוך ביום ראשון וגם אתמול כשדיברנו על פסקת הסיום של הספר בעצם אנחנו מדברים על ספר שבנוי סביב ספר מוקדם יותר, סביב ספר הטור ולכן גם כשפותחים את הספר, אנחנו נמצא את ההקדמות בעצם עמוד ליד עמוד. אז בואו נסתכל ונראה את הטקסט עצמו. ברוך השם אלוהי ישראל, אשר ברא עולמו לתכלית האדם. ומכל מין האדם, בחר לו עם סגולה, יעקב חבל נחלתו. ומרוב אהבתו לעם קרובו, קרבנו לפני הר סיני, והנחילנו על ידי מבחר המין האנושי, משה רבנו עליו השלום. תורה ומצוות, חוקים ומשפטים צדיקים, לטוב לנו, למען נלך בדרכיו ונמצא חן בעיניו. השורות הקצרות האלה הן בעצם תיאור של האוטופיה של איך העולם אמור להתנהל. ומאוד מעניין, וכמו שאמרתי, לא מובן מאליו יחסית לטקסטים שלידו. התמונה שרבי יוסף קראו מצייר היא תמונה שמתייחסת אל העולם כולו. יש פה משהו קוסמי. אוניברסלי שבתוכו פועלת ההלכה היהודית והציור שמצייר לנו פה רבי יוסף קארו במילים מאוד קצרות בעצם מהדהד עמודים ארוכים בהקדמת הרמב״ם למשנה שמדברים בעצם על עולם ההלכה כאיזשהו קצה של פירמידה של תכלית העולם. כן, אם, אם רגע נסתכל על המשפטים האלה, שהם באמת פה מאוד מהירים וקל לפספס את העומק הפילוסופי של תפיסת העולם מאחוריהם, בעצם הוא אומר לנו, העולם נועד לבני אדם, בתוך בני האדם יש לנו שתי, שני סוגי היררכיות, רבי יוסף קארו מציג פה. אחד זה של עם ישראל שמתקרב בצורה מיוחדת. לאלוהים, והדבר השני הוא משה רבנו מבחר המין האנושי. זה שוב רעיון שמי שמכיר את ההגות של הרמב״ם מכיר אותו הרבה יותר בהרחבה. רבי יוסף קארו לא נכנס פה לפרטים לגבי זה, הוא לא אה, מסביר בדיוק למה הוא מתכוון, אבל אנחנו בוודאי יכולים לדעת שהוא מכיר, אה, ולכן אנחנו יכולים ללכת ולקרוא את דברי הרמב״ם, ולהבין שהתיאור של משה רבנו כאיזושהי פסגה אנושית. של המקסימום שאדם יכול להתקרב אל הנשגב ולמצות את האנושיות שלו. שוב, ההצגה פה היא של משה רבנו שעושה תפקיד ביחס לעם ישראל באופן ספציפי, אבל כן פסגה של האנושות כולה. כל הדברים שאני אומרת עכשיו באמת בחטף ראויים לעיון יותר מעמיק שעשיתי במקומות אחרים, אבל אני... אני נאלצת לרוץ קדימה, אני, אני רק, אני מתנצלת שאני לא מעמיקה יותר במשפטים האלה שהם באמת ראויים לזה, אבל כ, כהקדמה לעיון וההקדמה כולה אנחנו נאלץ להסתפק בזה. אז יש לנו באמת איזשהו מצב אוטופי אידיאלי, שבו יש לנו תורה ומצוות, חוקים ומשפטים צדיקים, זה מהדהד פסוקים. מספר דברים שמדברים על התורה של עם ישראל אל מול העולם, כן, רק עם חכם ונבון, הגוי הגדול הזה, הזה ש, שאנחנו מדברים על העולם כולו שרואה את התורה כפסגה, כהישג מאוד מאוד מרשים מבחינת העמידה מול האל, מבחינת העמידה של עם ישראל מול עמים אחרים. אבל לעומת זאת, אני קופצת למשפט הבא. ויהי כי ארכו לנו הימים, הורקנו מכלי אל כלי, ובגולה הלכנו, וכמה צרות, צרורות, תכופות, וצרות זו לזו לא באו עלינו, עד כי נתקיים בנו בעוונותינו, ועבדה חוכמת חכמה וגומר. גם הפסוק הזה שרבי יוסף קרמר אפריר עליו, מדבר שוב, כרגע בשלב הגלות, על האופן שבו עמים אחרים מסתכלים על עם ישראל, ורואים שגם חוכמת חכמיו של עם ישראל נאבדת. זאת חלק מהגלות אה, עצמה. ושוב אנחנו רואים פה את המבט מבחוץ שרב יוסף קארו שם במרכז הדיון והאופן שבו יש לנו התנגשות בין החזון הגדול שבו ההלכה אמורה להיות פסגת היצירה ואמורה להיות בחזית ההישגים האנושיים לבין המציאות שעכשיו יש לנו איזושהי התפוררות שיוצרת מבט הפוך בואו נראה מה, מה ההתפוררות הזאת בתיאור שלה. ואוזלת יד התורה ולומדיה, כי לא נעשית התורה כבית תורות, לא שתי תורות, שוב זה רפרנס, אלא כתורות אין מספר, לסיבת רוב הספרים הנמצאים בביאור משפטיה ודיניה. אז מה הקטסטרופה, שתיארנו פה קטסטרופה רצינית, מה הקטסטרופה? שיש הרבה מאוד ספרים שונים. המציאות הזאת, שבה יש הרבה מאוד ספרים שונים, היא מבחינת רבי יוסף קארו איזשהו אה, דגל אדום לבעיה מהותית בהלכה. אני רוצה אה, להתייחס לזה בשתי נקודות שונות אה, שמאירות את המשפט הזה מכיוונים שונים. אחד, אנחנו תכף נראה במשפטים הבאים, שרבי יוסף קארו נכנס ומסביר לנו איך ההבדלים בין הספרים והעובדה שהם לא מסונכרנים, אין איזה מבט על על הספרייה. הוא בעיה, וזאת בעיה אה, שהיא קשורה לתפיסת הטקסט, למה אמור לעשות ספר הלכה אה, ולאיזה הנחות יסוד יש לנו כשאנחנו קוראים ספרים שונים. אני רוצה גם להכניס לפה סוג נוסף של הקשר, והוא הסיטואציה של התפוצצות הידע של הדפוס. השאלה הזאת של הרבה ספרים שיש בהם שיטות שונות היא לא חדשה. Uh, המחלוקות בראשונים, על פרשה, מה שאנחנו קוראים היום הראשונים, בדורות, במהלך ימי הביניים, uh, מחלוקות לגבי איך לפרש את הגמרא, לגבי שיטות הלכתיות, קיימות מאז ומעולם. אבל רבי יוסף קארו נמצא בנקודה הזאת, דיברנו על זה בימים הקודמים, בערך מאה שנה אחרי המצאת הדפוס, ואני חושבת שהדור שלנו אולי יכול להבין בצורה הרבה יותר עוצמתית, מנניח לפני 200 שנה, את החוויה. שיוצרת טכנולוגיה חדשה שמשנה את עולם הידע ופתאום יש סוג אחר של התפוצצות ידע, מה שאנחנו קוראים, מה שקראו בדיבור על מהפכת הדפוס, מה שקוראים היום כשמדברים על ידע ברשת, אפילו הסדרה שלנו עכשיו, פתאום יש המון המון ידע והמון מידע ושאלת הסינכרון או ההתמודדות עם המכלול הזה מעלה אה, סוגיות חדשות על השולחן. בואו נקרא את המשפטים הבאים, ואת התיאור של רבי יוסף קארו, את הספרות הקיימת, וגם כי הם עליהם השלום, כל אותם רבנים, כוונתם הייתה להאיר מחשקנו, נמשך לנו מתוך האור הטוב שנהנינו מהם עליהם השלום, ספק ומבוכה רבה. בהיות כל אחד מחבר ספר לעצמו, וכופל מה שכבר כתב וחיבר מי שקדמו, או כותב הדין בהפך מה שכתבו חברו, ולא יזכיר דבריו. כולנו יודעים שיש לנו ספרים שהם מקבילים ושהם מביאים איזשהו רצף של השתלשלות, הם לא מביאים את כל הדעות שלפניהם או אחריהם או מלפנה, לפניהם או מצדדם, כן? כל הספרות ה... אה, הזאת מבוססת על הנחות עבודה קצת שונות ממה שרבי יוסף קארו מצפה מהם, כן? כי תמצא כמה פוסקים מביאים דין אחד סתם כאילו הוא מוסכם, בלי שום חולק, וכשתחקור בדבר תמצא, אני מתנצלת לא אני חילקתי את ה... שקופיות שגדולים חלוקים בו. כמו שזה ברור במקומות אין מספר למי שעיין בספרי הפוסקים ועיין מקום דברים בגמרא ובפוסקים הקודמים. אז רבי יוסף קארו בעצם אומר, כולכם מכירים את הספרות, אתם הרי קוראים בית יוסף, אז כנראה שקראתם משהו אחר, אתם מכירים את הספרייה ואתם יודעים שאי אפשר לדעת. אנחנו פותחים ספר הלכה ואין לנו שום דרך לדעת האם יש שיטות אחרות, האם יש מחלוקת, האם זה הסכמה, האם אנשים אחרים... כבר אמרו את זה, כמובן שיש אזכורים, אבל ההנחה של רבי יוסף קארו, שאמור להיות איזשהו סינכרון אחד, אחד אחיד, שהיא הנחה שקשורה לעקרונות הקוסמיים שהוא דיבר עליהם בפתיחת דבריו, היא כמובן לא מוסכמת. זה לא שכל הספרים ידעו שהם אמורים ליצור איזושהי מערכת אחת אחידה מסונכרנת והם פישלו, אלא שהם לא באמת תפסו ככה את המהלך שלהם. מי שכתב את הספרים האלה, כתב את דעתו, או כתב את דעתו ביחס לדעות ספציפיות. הרעיון הזה שאנחנו מנסים ליצור איזשהו מבט על, שהוא הפרויקט של רבי יוסף קארו, שהספרים לא עומדים ביעד הזה, הוא לא יעד שהיה משותף לכל הספרות הזאת. זאת אומרת, יש פה איזושהי הנחה עקרונית של תפיסה מעניינת מאוד, לא מובנת מאליה, שרבי יוסף קארו מציג כאילו היא התשתית. המשותפת, למרות שבעצם כמו שהוא אומר בעצמו, אנחנו רואים שזה לא המצב, אבל לרבי יוסף קארו ברור שהקורא שלו מחפש איזשהו סינכרון כזה, ושהמטרה של ההלכה, אני שוב חוזרת לשורות הראשונות, אמורה להיות ליצור איזושהי, איזשהו קצה של פירמידה, שבהכרח מהציור של פירמידה, יש בו איזושהי נקודה של אחדות. Uh, וזאת באמת uh, לא תפיסה טכנית, זאת אומרת, והמתודולוגיה היא גם לא טכנית, אלא איזשהו רעיון הרבה יותר רחב מזה. אני ממשיכה. Uh, הפסקאות הבאות מוקדשות לספרים שקיימים כבר, אנחנו לא נקרא אותם uh, באותו באותה, באותה תשומת הלב, אבל אנחנו נקרא את זה מהר, נעבור על זה מהר. אם יאמר אדם בכל דין שיצטרך לחקור שורשו ומוצאו בדברי הגמרא והמפרשים והפוסקים כולם, יכבד עליו מאוד. כל שכן ילאה למצוא הפתח לדעת מקום הדין בתלמוד. אומר רבי יוסף קארו, שוב יש פה הנחה סמויה, שכל אדם שירצה ללמוד איזשהו דין, כדי ללמוד אותו כמו שצריך, הוא חייב שוב להקיף את המכלול. יש פה שוב איזושהי תפיסה מקבילה, שאני לא יכול ללמוד משהו מהשורה התחתונה שלו, אני ארצה ללכת ולפתוח הכל. ואז אם אני ארצה ללכת ולפתוח את כל הספרים שקיימים בכל נושא, על כל דבר, ואני ארצה גם ללכת ולמצוא איפה המקור של הדיון בגמרא, זאת עבודה כמעט אינסופית. אה, הוא ממשיך ואומר, כי אם היות שזיכנו הקדוש ברוך הוא לביאור הרב המגיד ז"ל, על גבי הרמב״ם, שהוא מתחיל למצוא את המקורות של הרמב״ם, ולפתוח את התהליך אל עבר המקורות אחורה, והתלמוד, ולחיבור רבנו ירוחם. שהוא כתוב קצת אחרת, הרבה אחרת, אמורים לנו מקומות עדינים בתלמוד, זאת אומרת, אם אני לומדת רמב״ם, עם המגיד, או שאני לומדת רבנו ירוחם, הם מזכירים את התלמוד, אבל הם עושים את זה ספציפית, תוך כדי הדיון של מה שהם דנים בו. המעיין בהם יבחין ויכיר חסרונו אם לא יהיה לו היקף גדול בתלמוד, זאת אומרת, גם האזכור שהם עושים, גם אם כבר מצאתי את זה בתוך הדין הספציפי שהם מדברים עליו, מניח שאני מכירה את התלמוד, מניח, מניח שאני יכולה ללכת ובקלות למצוא, כשהם אומרים לי, אני גם ככה וכוכבית מוסיפה, שאין לנו דפי תלמוד עדיין, אין דרך מוסכמת לכוון למשהו מאוד מאוד ספציפי בתלמוד, האזכורים, גם אצל רבי יוסף קארו, למעט כמה מקומות יוצאי דופן, ולא נדבר על זה עכשיו, הם אזכורים לפרק, אפשר להגיד בתחילת הפרק, בסוף הפרק, באמצע הפרק, אבל צריך לדעת די הרבה תלמוד בשביל למצוא משפט. כשזה המקסימום של ההפניה אה, שאפשר לתת. אה, וגם במקומות רבים יחפש ולא ימצא בדברי מורה מקום לאותו דין. הוא מסביר פה למה, כן? יכול להיות בו מגיד מישהו שאין ברמב״ם, יכול להיות שרבנו ירוחם לא טרח להיכנס לזה וכולי. וילאה ויל... ויל... המעיין לבקש כל החלקים במקום ההוא אשר הורה אליו ולא ימצא. אוקיי? אז יש פה כל מיני בעיות בספרים האלה. והוא ממשיך ואומר, וגם כי ידע מקום הדין בגמרא, יצטרך לעיין כל הסוגיה היא עם פירוש רש"י ותוספות, ואחר כך לעיין בדברי הריף, והראש, והר"ן, והמרדכי, כן? זה עבודה, הוא, הוא ממש נותן את תחושת העומס פה. ואחר כך לעיין ברמב״ם, ושאר הפוסקים, וגם בדברי תשובות הגדולים הנמצאות אצלו, לדעת אם, אם הדין הוא מוסכם מהכל, או אם יש בו מחלוקת, וכמה מחלוקות בדבר, וכדברי מי ראוי להכריע. וזה דבר מבואר בעצמו, שהוא דבר שאין לו קצבה, כן? הנה התיאור שלי כבר המחיש, אין לזה סוף. והוא ממשיך, ואם בדין הבא לידי האדם כך, במי שרוצה לדעת שורשי כל הדינים על בורים, ולהקיף דברי כל החולקים בהם, וחילוקי דברי כל אחד מאחד והם, על אחת כמה וכמה שייווצר ממנו, שימו לב כמה קול יש לנו פה, כן? כמה הרעיון הזה של המכלול כיעד וכמטרה חוזר שוב ושוב. שאפילו יעיין בכל דין ודין דברי הגמרא והמפרשים ודברי כל הפוסקים שהוא תורח גדול מאוד, השכחה מצויה באדם. ומה גם בדברים רבי ההסתעפות ונמצא יגיע לריק חס ושלום. אז אני חושבת שכולנו ככה שומעים וגם ה... תיאור הספרותי בעצם שיש פה, כן? שהטקסט יוצר את התחושה הזאת של האתגר. ששוב אני אגיד, האתגר נובע מתוך ההגדרה של המטרה. היינו יכולים להגדיר אחרת את המטרה, ואז אולי האתגר היה זז קצת. ואם יאמר אדם לבחור בספרי הקוצרים כסמאק, ספר מצוות קטן, כן, והעגור והכל בו, זאת אומרת ספרים מאוחרים יותר, יחסית קרובים לתקופה של רבי יוסף קארו, שהם הרבה יותר ספציפיים, ויש בהם אמירות הלכתיות, באמת שזו דרך קצרה וארוכה, כי מעולם לא יוכל לדעת שום דין כהלכתו. זאת אומרת, אני גם רוצה את השורה התחתונה, ואני גם רוצה את כל המכלול, אז גם הספרים שמכוונים לא מספיק מכוונים, גם הספרים של השורה התחתונה לא נותנים לי את המכלול. הפסקה הבאה היא פסקה ספציפית, בפרט בספר העגור, יש פה ביקורת ספציפית על ספר העגור שהוא יחסית קרוב לזמנו, ואנחנו לא ניכנס לזה, אבל זה מעניין כשלעצמו. אני רק אגיד שהמשפט הזה פה, אנחנו תכף נדבר על הבדלים בין, ה... בין הגרסאות השונות של ההקדמה. אחד ההבדלים בין ההקדמה שרבי יוסף קארו פרסם בעותקים השונים של הבית יוסף, הזכרנו את זה אתמול, שהוא חוזר ומדפיס אה, כאילו זאת אותה הקדמה, אבל זה לא מאה אחוז נכון. אז אחד ההבדלים זה שפה אה, המשפט הזה בתור יורה דעה באמת משתנה. שוב, זה לא עניין גדול, אבל ההפניה הופכת למדויקת לטור הזה. אה, עובר רבי יוסף קארו מהתיאור הזה של כל הבעיות לפסקה ככה בהכרזה הדרמטית על כן אני הדל ואלפי יוסף בן... סליחה, על כן אני הדל ואלפי יוסף בן מורנו הרב אפ, אפרים, בן מורנו הרב יוסף קארו זיכרונו לחיי העולם הבא, קינאתי להשם צבאות וניערתי חוצני לסקה למסילה. והסכמתי, אמרנו אתמול שהסכמתי זה החלטתי, לחבר ספר כולל כל הדינים הנוהגים בביאור שורשיהם ומוצאיהם מהגמרא. עם חילוק כל חילוקי סברות הפוסקים, איש לא נעדר. זאת אומרת שרבי יוסף קארו בעצם אומר, אני בא ואני עושה בעצם את מה שאי אפשר שכל אחד יעשה לבד. יש פה עבודה שהיא כמעט אינסופית, אנחנו ראינו בביוגרפיה שלו, שהוא הקדיש לה באמת עשרות שנים, גם בשביל לעשות אותה הוא בעצמו, אומר רבי יוסף קארו, בעצם אני עושה את מה שאתם רוצים שיהיה לכם כדי שתוכלו ללמוד הלכה. אין לנו ספר, לא קיים ספר, שמייצר מצד אחד את המכלול, מצד שני את הסינכרון, מצד שלישי את ההתייחסות למקורות, גם התלמודיים וגם ליחס בין המקורות השונים, ולכן אני כן מסכה למסילה, שוב זה גם הרמז, אבל זה גם איזשהו תיאור של אני מיישר פה את השטח, אני סולל לכל אחד מכם את האפשרות ללמוד הלכה. כאילו, אני מוסיפה פה בקטנה ונחזור לזה בהמשך מחר, כאילו שהייתם עושים את זה בעצמכם. בעצם האופן שבו אני מסדר לכם את המקורות זה מה שהייתם רוצים לעשות לבד, אבל אתם לא יכולים לעשות את זה. אי אפשר שכל אחד יתחיל, כל פעם שהוא רוצה דין ספציפי יתחיל מאפס, ולכן הנה אני באה ועושה את העבודה. ואנחנו מתחילים לדבר על איך בעצם עושים את זה, וההכרזה הראשונה והמאוד משמעותית שלו אומרת לא ראיתי לעשות ספר זה חיבור בפני עצמו, שלא אצטרך לכפול ולכתוב דברי מקדמני. ולכן הסכמתי לסומכו לאחד מהפוסקים המפורסמים. ההחלטה הראשונה של רבי יוסף קארו, שמוצגת פה אה, כהחלטה אינסטרומנטלית, אבל נדמה לי שצריך להתייחס אליה גם באופן אה, יותר אה, מעמיק כעמדה שלו מול הדורות הקודמים, וגם לזה אנחנו נחזור בהמשך. הוא אומר, אני לא רוצה לכתוב מאפס, אני לא רוצה שוב לעשות מה שהרמב״ם עשה, גם אם בצורה שונה, אני רוצה לקחת ספר שכבר קיים ולהתבסס עליו. והשאלה, ואנחנו מיד נראה את זה במשפט הבא, השאלה היא איזה ספר, ופה נפתח דיון, אבל הבחירה לעשות את זה על גבי משהו, היא כבר קיימת. רבי יוסף קארו עשה את זה לא רק פה אגב, הוא עשה את זה גם בספר אחר שלו, שנקרא כללי התלמוד. שנכתב על גבי ספר כללי מוקדם יותר, גם שם, כמו בבית יוסף, הטקסט הנוסף הוא ארוך בהרבה מהטקסט המקורי, אבל הבחירה הזאת להישען על ספר שכבר קיים, היא בחירה שאנחנו רואים שרבי יוסף קארו עושה יותר מפעם אחת, והיא משמעותית מאוד. ועלה בדעתי לסומכו לספר הרמב״ם ז"ל, להיותו הפוסק היותר מפורסם בעולם. וחזרתי בי. מפני שאינו מביא אלא סברה אחת, והייתי צריך להעריך ולכתוב סברות שאר הפוסקים וטעמם. אם המטרה היא להשתמש בזה בתור עוגן, כדי לצמצם את הצורך לחדש, אז הרמב״ם, שהוא אומנם ספר מאוד מרכזי, מאוד נפוץ, מאוד משמעותי לרבי יוסף קארו בעולם הפסיקה שלו, לא נותן את מה שהוא בעצם רוצה להשיג, כי האופן שבו הרמב״ם נותן לנו רק משפט אחד סתום ומחייב את המאגיד מישנה שהוא כבר הזכיר והוא בעצמו אה, במקביל ואחר כך כותב גם את ספר הכסף מישנה כדי להסביר לנו מה בעצם קורה ברמב״ם זה לא מאפשר לייצר את המטרה שלו. ולכן הסכמתי, החלטתי, לסומכו לספר ארבעה טורים שחיבר הרב רבנו יעקב בן הראש ז"ל כי הוא כולל רוב דעות הפוסקים כמו שכבר אמרנו בימים הקודמים בטור כבר יש גם אזכור קצת של הסוגיות גם אזכור של שיטות גם אזכור כבר של מחלוקות, ולכן אומר רבי יוסף קארו, נוח לי להשתמש בזה כתשתית. וחשוב גם לומר, וזאת תמונה, זה לא, אה, זאת לא המהדורה הראשונה, אה, זאת אה, מהדורה אבל מהמאה ה-16, שבה יש רק את הטור והבית יוסף עדיין. אנחנו רואים שיש לנו את הטור במרכז, ומסביב המון בית יוסף, כי הכמות הטקסטואלית של הבית יוסף הדיון הוא הרבה יותר רחב. אבל בעצם התשתית של כל הדיון של רבי יוסף קארו היא הטור, אה, ובאופן ממש עמוק ומשמעותי, הבית יוסף לא מודבק על גבי הטור, אלא משתמש בטור אה, בתור, אה, בתור, אה, בתור העוגן הראשון. וזה משפט הספר ומעשהו, לבאר הדין שכתב בעל הטורים, הוא משנה או ברייתא או תוספתא או ממו בתלמוד בבלי או ירושלמי, או בספרה או בספרי או במחילתא. פגשנו כבר את הרשימה הזאת, הבטחתי לכם שנראה אותה שוב. פגשנו אותה כשהוא מתאר את הבית יוסף בהקדמה לשולחן ערוך, והנה היא גם פה. ואם הוא מוסכם, או אם הוא מחלוק את תנאים, או המוראים, והמחבר פסק כאחד מהם, המחבר של הטור. ומאיזה טעם פסק כמותו, ואם מביא המחבר, שוב רבנו יעקב, סברות פוסקים חולקים בדין ההוא, יבהר טעם כל אחד מהסברות, שורשה ומוצאה מהתלמוד. ואם המחבר ישמיט סברת איזו פוסק, כמו שתמצא פעמים הרבה. שיש מצברת הריף, או סברת הרמב״ם, או סברת פוסקים אחרים, יביא סברת הפוסקים הנשמתים וטעמם. זאת אומרת, נכון שיש לנו פה איזושהי תשתית שכבר יש בה שיטות, אבל אין בה את כל השיטות, אפילו אצל פוסקים מאוד מרכזיים, כמו הריף והרמב״ם ואחרים. ואם דברי איזה מהפוסקים הם, בין שמביאם המחבר, בין שאינו מביאם אינם מובנים, יבאר דבריהם. ובפרט, אומר לנו רבי יוסף קארו, דברי הרמב״ם ז"ל, כי בהרבה מקומות דבריו סתומים וחת הם מתבהרים בספר הזה על פי מה שפרשו בו מגיד משנה והר"ן. ולפעמים יקשה על פירושו ויפרש בדרך אחרת, והמעיין אשר ירצה יבחר ויקרב. אז יש לנו פה בעצם תיאור של האופן שבו בית יוסף מנסה למלא את החורים שדיברנו עליהם. אני אגיד כאן ממש בקצרה כי אין לנו זמן להיכנס לזה לעומק, אבל התיאור שלו פה של העבודה על הרמב״ם היא באמת משהו משמעותי שנמצא בתוך הספר, לפעמים במקביל לכסף משנה ולפעמים לא במקביל לכסף משנה, שנכתב על אותם הטקסטים, שוב זה ראוי לדיון בפני עצמו, אבל זה התיאור של הטקסט, יש לנו הבאה של השיטות מהמקורות התנאיים והאמוראיים ועד לספרים מאוחרים יותר, כמו למשל הספרים שהוא הזכיר קודם בביקורת כמו הגור, ותיאור של המהלך, של היחס בין מה שיש בטור לבין דברים שלא נמצאים בטור, ואיזושהי דרך שהוא מוליך אותנו בה אל עבר אה, המכלול, שהוא בעצם היעד של העניין. ובקצת מקומות, המשך של הפסקה הקודמת, שיש בדברי הרמב״ם שצריכים ביאור, והמפרשים המרכזיים, הנזכרים לא דיברו בו, יפרש דבריו. ואם המחבר הזה הוא בעל הטורים מקשה על איזה מהפוסקים, יתרץ קושייתו או וטמיעתו. ואם נמצא איזה דין מחודש בדברי איזה פוסק או מפרש ולא יביאו המחבר, יביאנו ויבאר טעמו. אוקיי? זה המשך בעצם של הפסקה הקודמת. נמצא, אומר רבי יוסף קרו, שמי שיהיה ספר זה לפניו, יהיו סדורים לפניו דברי התלמוד, עם פירוש רש"י והתוספות והר"ן, פסקי הרי"ף והראש. אני לא קוראת את כל, ה... את כל הפסקה הזאת, כי אני רוצה להראות לכם את הפסקה הזאת בטבלה, ש באופן שבו הפסקה הזאת הודפסה בכרכים השונים, וזה משהו שלא היה תשומת לב אליו, חוץ מהתשומת לב לעובדה שבאורח חיים אה, כתוב בקצת מקומות מאמרי הזוהר אה, ובמקומות אחרים אה, זה לא אה, מופיע. אה, בעצם הפסקה הזאת מתארת רשימה, אבל כמו שאתם רואים פה בטבלה, אה, יש הבדלים משמעותיים. בעצם הטבלה הזאת מאפשרת לכם עם הצבעים לראות מה מופיע תמיד בשחור, מה מופיע רק באורח חיים ויורידיה בירוק, מה מופיע, כן, אתם רואים פה את הצבעים, יש ספרים מיוחדים שיש רק בחושן משפט והם בחום, אני חושבת שרואים את זה קצת פחות טוב. אתם רואים שיש פה אפילו מספר שונה של ספרים בעותקים השונים, זה הדבר הכי אה, מפתיע שגיליתי במחקר שלי על ההקדמות השונות, שפשוט בגלל שהפסקה נראית כאילו היא אותה פסקה, היא מתחילה אותו דבר, יש רשימה, היא נגמרת פחות או יותר אותו דבר. שוב, להבדל של המילים האחרונות כן שמו לב, בעצם נדמה כאילו רבי יוסף קארו עושה copy-paste uh, של ההקדמות השונות, אבל הוא בעצם uh, יוצר שינויים. הם לא במאה אחוז uh, מקבילים לתוכן של מה שיש בספרים, וברור לגמרי שזאת לא רשימה מלאה, אבל רבי יוסף קארו כן טורח, וזה מחזק את מה שאמרתי אתמול לגבי האופן שבו אנחנו צריכים לקחת ברצינות את ההקדמה, הוא טורח לעדכן תוך כדי עבודה, ממש אכפת לו מה אנחנו נקרא גם בקרח הבא וגם בקרח הבא, כמו שאמרנו אתמול, כי הטקסט הזה הוא מפתח אה, להבנת החיבור. אז אנחנו עכשיו, בעצם אנחנו עוצרים עכשיו באמצע התיאור המתודולוגי, מחר אנחנו נחזור לכאן ונמשיך להמשך המתודולוגיה של ההיבטים של הפסק. שיש בספר הזה, כי המטרה, כמו שראינו בתחילת ההקדמה, היא אה, להגיע לאיזושהי יחידות, לבנות איזשהו עולם שיש בו שוב את הפירמידה אה, הנכונה בתפיסה של רבי יוסף קארו, אה, שתאפשר ליצור מכלול אחד ברור, כמו שראינו עכשיו, כדי לעשות את זה, רבי יוסף קארו חושב שאי אפשר שלא לפרוס את כל מכלול המקורות שקיימים. ולרבי יוסף קרו ברור שכל אחד מאיתנו ירצה ללכת וללמוד בצורה יחסית קלה בבית יוסף את כל החומר שקיים, להבין את היחס בין מה שיש בטור שלפנינו לבין כל הספרות הקיימת, כדי שכמו שנראה מחר אפשר יהיה מתוך זה אה, לפסוק הלכה. אז אה, אנחנו באמת ממש עוצרים אה, בין משפטים בתוך ההקדמה, נעבור לשאלות ונמשיך מחר. אה, אוקיי, אז יש לנו, יש לנו שאלה שהיא סוג של הרמה להנחתה ליום חמישי, אה, ששואלת איך יכול להיות שרבי יוסף קארו, שכל כך, אה, יש, אני מקריאה ישר מבחינה אינטלקטואלית, סליחה, זה באנגלית, אני מקריאה אה, אה, תרגום מהיר שעשו פה בהפקה, תודה. שיש פה, שיש פה ספר שמתחיל ממשהו מאוד מאוד דיאלקטי עם הרבה טקסטים והופך לסמן של משהו חד, איך זה קורה? אז התהליך הזה מתחיל כבר במאה ה-16, המבט הזה על רבי יוסף קארו, ויום חמישי אנחנו נלמד את ההקדמה של הרימה לדרכי משה, שמעצבת במידה רבה את האופן שבו רבי יוסף קארו נקרא גם בעולם האשכנזי, שיש לו אחריות גדולה על האופן שבו שולחן ערוך הולך ומודפס אה, בראשית העת החדשה והופך למדף הזה אה, שדיברנו עליו ביום ראשון אה, וגם משפיע אפילו על ההסתכלות המחקרית אה, על, אה, על רבי יוסף קארו. הטקסט הזה הוא יהיה במוקד העיסוק שלנו ביום חמישי כי באמת אי אפשר שלא אה, להציג את הדברים כמו שהם אה, אבל אני כבר אומרת שאני לא אדבר על זה באופן מלא ביום חמישי כי זה דורש Uh, לפחות סדרה בפני עצמו, uh, אבל ניגע בזה ותודה שהשאלה ככה uh, זורקת אותנו קדימה. תודה רבה.